טיפ, אם יש לכם נהג צעיר ואתם לא רוצים לשלם אלפי שקלים כל שנה והוא נוהג מעט קילומטרים, עשו ביטוח רכב לנהגים צעירים בפניקס. אתם מקבלים רכיב שאתם מתקינים ברכב ובעזרת אפליקציה הנהג מפעיל אותה ברגע שהוא מתחיל לנסוע ומפסיק אותה ברגע שהוא מסיים. זו הדרך להוזיל עלויות ולהיות מבוטח.